אז יש מי שרוצה לעזור לנו בסיפור הזה. קוראים להן שולי ודגנית, והן מקיימות סדנאות, סימולציה להתמודדות עם רעיונות קבלה לעבודה. שלום לכם, בוקר טוב. בוקר טוב. מה הבעיה המרכזית של בן אדם שבא לרעיון עבודה? מה חוסר ביטחון, היא הכרת מה הולך לקרות לו, או מה נדרש ממנו? בעצם כל הדברים שאמרת, זאת אומרת... ואת שולי. אני שולי, נכון. הבן אדם, המועמד שהולך קורות חיים, והקורות חיים הם שלב חשוב בפני עצמו, שגם לו כבר יש היום בשוק סדנאות הכנה. והוא מניח שהקורות חיים עושים את העבודה, אומרות בעצם מי הוא ומה הוא מסוגל לעשות. אבל בעצם ברעיון עבודה, המראיין רוצה לראות מה האישיות שלו, איך הוא מתנהג, מה הוא משדר, האם הוא מתאים לחברה, האם יש לו אלמנטים שמתאימים לתפקידים ניהוליים, האם הוא קשוב. ובעצם זה שהוא לא מודע להתנהגות שלו, הוא מפספס את מטרת הרעיון בעצם, כי הקורות חיים כבר כתבו מה אם היה שואל אותי המועמד, מה לעשות, הייתי אומר לו, תשמע, תהיה אתה עצמך, הם רוצים אותך בעבודה ולא מישהו אחר, אל תתחזה למישהו שאתה אינך, אבל דגנית מהנהנת ואומרת לו, אל תהיה עצמך כי לא תקבל את העבודה. למה דגנית? כי לא תמיד אתה מתאים למה שהמרואיין מחפש. חוץ מזה המראיין מחפש, סליחה, וחוץ מזה אתה מגיע לרעיון, אתה קצת בלחץ, אתה קצת בסטרס, אתה בעצמך, בעצם לא ממש בעצמך, אתה במצב הלחץ של עצמך. עכשיו, אם תתאמן, תרגיש הרבה יותר בטוח, כי היית כבר כאילו בסרט הזה, תגיע יותר עם ביטחון. תבוא ותיתן את הבסט שלך, תהיה כאילו בבמה, תבין שאתה הולך למשחק של החיים שלך, שיקבע את העתיד שלך, קצת תתאמן, תהיה... אוקיי, אז בוא נתרגל. אני המרואיין, ואני נכנס, הכניסה לחדר היא חשובה, אני צריך לעשות איזה דאווין קטן בכניסה. חשוב מאוד לזכור שקודם כל הרעיון העבודה מתחיל מהכניסה לדלת, או לפני אפילו, אם יש מצלמות. זאת אומרת, מהרגע שפתחת, כבר מסתכלים עליך. רושם ראשוני נקבע ב-15 שניות הראשונות שאתה נכנס לחדר. זה קצר מאוד. נכון, אז העבודה קודם כל קורית לפני זה בבית, להבין מי המראיין שלך, מי החברה, מה המטרות שלה, מה הם מחפשים בהגדרת התפקיד. חשוב מה הם מחפשים, נכון? הרי לא, אז אני לא אעשה אותו משחק בשביל אותה עבודה. חלק מההתכוננות. חלק מההתכוננות זה להבין בדיוק מה מחפשים. אז פתחתי את הדלת, ואז מה? היי, או... בוא נעשה תרגיל קטן. אני אבקש ממך להציג את עצמך. שלום, אני דוב גילהר מערוץ 10, כמו מפקד בצבא. מפקד בצבא, שלום. אני גילהר, ובאתי לקבל את העבודה. יפה. עכשיו תציג את עצמך כמו ילד שמחפש את אמא שלו. שלום. שלום. עכשיו תציג את עצמך. יש עבודה. היית מקבל את העבודה אם היית מציג את עצמך ככה? יש עבודה לנעבך. ועכשיו תהיה מאוד קשוב, כמו, סליחה על הסטריאוטיפ, אבל מישהו שמתאים יותר להקשבה לאנשים, פסיכולוג או עובד סוציאלי. אז מה אתם מחפשים בעצם בעבודה הזאת? כי אני יודע לעשות הכל ומוכן לעשות הכל בשביל רכב צמוד ו... מעולה. אז זו בדיוק השאלה, מה הם מחפשים בעבודה הזאת? ואתה, כשאתה בא מוכן עם הכיוון הזה, עם בערך מה אני רוצה לשדר, אתה יכול לתת אז מה להיות? להיות המפקד, להיות הילד, להיות תלוי מה אתה מחפש, לאיזה משרה אתה פונה? אתה פונה למשרת ניהול, ברור שלא תבוא אני, אלא תבוא אסרטיבי. בטח לא נעבך, שלום. עכשיו, הבאתם את המסכה הזאת שזה נורא מעניין, היא באה לנטרל בתרגול הבעות פנים. נכון, אנחנו בעצם בסדנאות, אנחנו מפרקות את התקשורת האנושית. כן, זאת מסכה ניטרלית שמשתמשים בה בתיאטרון. אנחנו מפרקות את התקשורת האנושית לשלבים. זאת אומרת, יש לנו את היציבה, יש לנו מחוות, דברים שאנחנו עושים עם הידיים. יש לנו את הבעות הפנים, קשר עין, הקול. והאביזרים האלה עוזרים לנו לפרק עבור המשתתפים את כל השלבים, כך שהם יוכלו להרכיב אותם מחדש ולהבין מי הם בעצם כשהם אדם. אוקיי, אז זה נועד לעזור אם אני ככה או... אז לדוגמה, אנחנו נותנים תרגילים מאוד מאוד פשוטים. אנחנו נותנים, דגנית תלבש רגע את המסכה, מבקשים מאנשים ללבוש את המסכה ולעמוד באיזושהי פוזיציה בולטת יחסית. לדוגמה... זה מכונס, זה דווקא לא ביטחון עצמי כל כך. מה זה ביטחון עצמי? יותר כתפיים. כלומר, אפשר לשלב ידיים יותר כתפיים. כן, קודם כל גוף פתוח. זה דבר מאוד חשוב. גוף מכונס מרמז על לחץ, על חרדה, על אי-ודאות. הסגירות של הידיים גם כן מרמזת על איזשהו חוסר ביטחון. זאת אומרת, הסבירות שתשב ברעיון עבודה מול מראיין ככה, מול... אז איך עושה? בטלוויזיה היא נמוכה. יש שולחן, נשים ידיים על השולחן, נשים ידיים על הברכיים. שתי האופציות הן טובות, כל עוד השרירים שלך רפואיים ואתה נינוח. זאת אומרת, אם אתה יושב על השולחן, לתקתק, לגעת, להתעסק בשיער, זה נו גדול. כסיסת ציפורניים תוך כדי ויריקת המגזמים. כל דבר שקשור לנגיעה בפנים, בשיער, בצוואר, מרמז שאתה בחרדה, שאתה בסטרס. לא בפנים, אז מה לגעת? מה אני אעשה עם ידיים? יש לי זיעת יתר בקצות האצבעות, מה אני אעשה איתה? איפה אני מורח אותה ש...
אתה לא מורח. לא מורח. תניח אותם על השולחן, ומאוד חשוב שתשמור על קשר עין. תאר לך שאני אדבר אליך ככה. אתה היית מקבל אותי לעבודה? תגיד, לקחת ווליום לפני זה, או משהו, איזה חצי כדור? לא, להתאמן. ממש, פשוט להתאמן. לעשות קצת סימולציות, אפילו בבית, אפילו אם לא באים לסדנה. לך הביתה, תעשה סימולציה, זה הזמן להשתמש במצלמה. שולי דגנית, כדי להצליח ברעיון לקבלת העבודה. הרבה תודה לשתיכם שבאתם. תודה רבה. אחרי הפסקה קצרה, תהיה כאן מיכל צפיר עם כל הטיפים שיעזרו לכם להעביר את הקיץ הזה ב-40 מעלות, עם מלא מלא לחות מול הילדים, וגם סרט ישראלי חדש עם עובדים. וכוכבתו המקסימה, יובל שרף, וגם פיני טבגר יהיה כאן. הוא שחקן מוכר כבר, והיא החדשה והמעניינת, לא? אנחנו נדבר בשנייה. כבר חוזר.